אז התחלנו מוואפיה, אוקיי? אמרנו שאנחנו עומדים בעצם לא אחד מקביל לשני ולא נעשה את זה. אנחנו בוואפיה קובאני נעשה מסגרת, חיפה, צעד, סוגרים. מכאן אנחנו נפגשים בחמש מסגרת, 6, 7, אוקיי? ואז אנחנו עושים בצעד הזה 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. דגש שני לגבי הרמת היד, אז אני עם בת הזוג פה והיא עם בן זוג שם, ואנחנו עושים דמה בסיס. 2, 3, 5, 6, 7. כן, בסיס 2, 3, 5, 6, 7, דמה, 5, 6, 7. צריך לסובב חזה לחזה של בן זוג ולהרים יד. ואחר כך לשים יד על הכתף. 3, 5, 6, 7. אפשר דגש עוד. בנות, לבנות. לבנים יותר נוח אם אנחנו לעשות צעד באלכסון וקצת פנימה. אז אל תעשו את זה. 1, 2, 3. ישמן ומרכז של מעגל, אוקיי? אחר כך אנחנו עושים צעד קדימה וחוזרים למקום, אוקיי? עוד פעם. 1, 2, תרגינו, 5, 6, 7. ככה יותר נוח לעבור ממקום למקום, אוקיי? טוב.